בוקר טוב, בוקר טוב. מיכה, תן חיוך, בחיית מיכה. בוקר שלום, טוב. בחור חדש יש לנו פה. תן, תן חיוך, תן. שוקי, אתה אל תחייך, אתה גם ככה. מה קורה? אתה גם ככה מחייך הרבה, הוא לא מחייך. אנחנו היום, חבר'ה, נגרום לו לחייך, נגרום לו אנחנו. זה, אחרי הבקלאווה. מיכה! מיכה! מייקל! איפה אנחנו נוסעים היום? לטייל, ליבניאל. יבניאל? חבר'ה, אל תבקשו ממיכה מסלולים, למה יש היום מחסור בחלקים מחול. אז אין מסלולים כרגע. נא לא לפנות כרגע, חבר'ה. חבר'ה, מה אני אגיד לכם? היום יוני ואושר לא בא איתנו. יצאנו כמה. זה כאילו... 5 קילים. חגי גם כן היום עובד. חגי, אוהבים אותך כפרה. יולה, בא אתה ביחד איתנו. תראו איזה יופי, היום טיול לא ארוך חבר'ה, אבל עם הרבה מקומות יפים. איזה גביר טוב. תראו איזה יופי, רק מה, יש יותר מדי אבק. סתם משגע אותי האבק הזה, משגע אותי. תקשיבו, אני שונא את האבק הזה. גם בגלל שאי אפשר לצלם, כל הקטעים היפים בדרך כלל יוצאים באבק, ואני מוחק את זה ואתם אפילו לא רואים את זה. תראו איזה מקום, אה? איזה מה נשמע אחי? טוב, בסדר? אומר בסדר, אני יודע. מטייל, בטיילת. חבר'ה, זה הטיילת של פרות. או, קלטתם אותו? יש לי ריח של פרות חבר'ה, אתם לא מבינים, ריח כיפי. עוד פעם תראו איזה יופי, אבל אתם לא תראו כלום, למה? הנה עכשיו סתכלו, למה מהתחלה אבק מפריע. לא צריך ללכת להתרחק מהחבר'ה כדי לפחות משהו לצלם. רגע, יצא שבוע סרטון של טרקטורון דלק ושבוע של חשמלי. אם יצא לי אז אני אעשה 2 סרטונים בשבוע. כרגע סרטון אחד בשבוע, פעם אחת כזה, פעם אחת כזה. ותהנו, שימו לייקים, תירשמו לערוץ.
אחר כך אומר אתה. בטח, בטח. יש פה הוכחות, אדוני. אין, אי אפשר, אתה מבין. זה פעם שיהיה, היה קטע שכמעט נכנסנו אחד בשני, אני והוא, במהירות. זה שמה? זה שמה? אבל איך אני מגיע, סגור? אני חושב אתה יורד למטה ואז... אני שם לא נתן לנו את הירידה, אתה אמרתי לך את הירידה? חבר'ה, אנחנו צריכים להגיע. איפה בריכה היה? עכשיו רואים את זה כבר ראשון. משהו פה, אנחנו צריכים להגיע חזרה למעלה. איזה מקומות יפים, אה? אני מת כבר שנגיע לשם, לבריכה הזאת. כן. בצל. בוא נראה איפה ירדנו, היינו תראו איזה מקום. מה קרה, מיכה? מה, אסי, עוד פעם מתלונן, אסי? אתה יודע מה יש לו ממני היום. מה אתה מתלונן כל היום, אסי? אני חושב הבאת בקלאב המקולקלת, אח שלי. מיכה? הרגת את הבחור, תחייך קודם כל, או מה הוא מתלונן, מה לא טוב לו? הוא רוצה צילה, קיבל את צילה, מה? צילה הוא רוצה.
קפה. איזה יופי, איזה יופי. שוקי, מה אתה אומר, כפרה, שוקי? אתה רוצה למסור משהו לירון? אני יכול למסור משהו? ירון הפסיד שהוא לא הגיע. הפסד את הירון שלא באת. עכשיו יש לנו פה ישיבה. יש לנו ישיבת קבינט, אז אני מבקש לכבות למצלמה. או, קבינט הביטחוני, או, זה איום, זה איום. את המצלמה, אנחנו נכנסים עכשיו לקבינט. יאללה. טוב, חבר'ה, ממשיכים. לעלות על איזשהו מצפה יפה ואחר כך כבר לכיוון הבית.
נו כן, זה המקום שהיינו בו. ראית יש דגים. הנה, דימה דיבר, אתה עזה דיברת, נכון? כן. כן. כן, אסי. סיימנו חבר'ה. מיכה תחייך, מיכה, תן חיוך.